במהלך פעילות מבצעית של היחידה, כוח שלנו נכנס לסריקה באיתור רב קומות. בגרם המוביל לקומה החמישית, הכוח זיהה ארבעה מחבלים, ביצע לעברם ירי, נטרל שתיים מתוך הארבעה. לאחר מכן בוצע חילופי אש רבים עם המחבלים, שבסופם התבצע סגירת מעגל עם חיל האוויר ותקיפה על השתי מחבלים הנותרים. סך הכל ארבעה מחבלים שחוסלו בהתקלות.